يمكن هذا السيبو ما فين هيا زي الحوري خال אתה לא יודע מה טוב לך, אתה חושב, היום תבכה על מה שתצחק מחר. היה בחור אחד, הלך לקח על גמח. 50 אלף דולר. נתקע, אין לו כסף. 50 אלף דולר, הוא נתן לו. אמר לו, תעשה לי טובה. אני אתן לך צ'קים, אני פורס לך את זה, אבל בינתיים, תעשה לי טובה, אני מתחנן לך. אל תפדה את הצ'קים, יהיה לי בלגן בבנק. אני בא, מביא לך כל חודש מזומן. אמר, אין בעיה. וכך היה. רבותיי, על החודש הראשון, היה שם איזה קטע בגמח, לא שמו לב, זה, בא מישהו חדש לעבוד שם, יפקיד את הצ'ק. ישר הגבילו לו את החשבון, אין כרטיסים, אין כלום. זה, לא יודע. הוא נוסע עם אוטו, נגמר לו הדלק, בל תדלק, מוציא כרטיס, אין כרטיס. לא יכול לומר דלק. הוא הבין כבר מה קרה. איזה בני אדם, למה הוא לא שמע בקולי, אבל ביקשתי ממנו, למה, בכוונה? אמרתי לו לא להפקיד את הצ'ק, אני אביא לו את הכסף, הכסף אצלי, הוא עצבני! הוא בא בתחנת דלק, הוא אומר למתדלק, אח שלי, אני לא יודע מה לעשות, אין לי כסף, אני חייב דלק, איך אני אגיע הביתה? אמר לו, תשמע, תרגע. בדרך כלל, תמיד נופל לאנשים כסף באוטו, תסתכל מתחת לספסלים, תראה, אולי תמצא משהו. וואלה, קיבל את העצה, אין לו יותר מדי ברירות. חיפש, מצא 23 דולר. הוא נתן לה קטע שתהיה בריא, תודה רבה. נתן לו 20 דולר, נשאר 3 דולר. אמר לו, תשמע, יש לך 3 דולר, תשמע לי, יש פה הגרלה. קנה ב-3 דולר כרטיס הגרלה, אכפת לך. קנה כרטיס הגרלה, הרוויח 50 אלף דולר. עכשיו תגיד לי, צריך להגיד תודה להוא שבאמת הפקיד את הצ'ק, ובזכותו חיפשת מתחת לזה, וקנית ב-3 דולר כרטיס הגרלה, אתה מבין מה טוב לך? חלומות בלילה.